מכל הלשונות. אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות. קידשתנו במצוותיך במצוותיך וקירבתנו מלכנו לעבודתך. קידשתנו במצוותיך במצוותיך וקירבתנו לעבודתך. ושמך הגדול הגדול והקדוש עלינו קראת, בשמך הגדול הגדול והקדוש. במהלך החודש האחרון יצאנו יחד למסע מרתק, מסע לגילוי החוזקות שבכל אחד ואחת מאיתנו. פתחנו את הלב, שאלנו שאלות, דיברנו על רגעים שבהם הרגשנו מצליחים, טובים, משמעותיים. בכל כיתה התקיימו סדנאות ושיעורים שדרכם למדנו להכיר את עצמנו טוב יותר. הרחמנו יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. הרחמנו יקים השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, ושיבת נפש, תורת השם תמימה.